וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת להם, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה ואל פתח אוהל מועד, לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני. דם יחשב לאיש ההוא דם שפך ונחרט האיש ההוא מקרב עמו למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר הם זובחים על פני השדה, והביאום לאדוני אל פתח אוהל מועד אל הכהן, וזבחו זבחי שלמים לאדוני אותם, וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני פתח אוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לאדוני, ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים אשר הם זונים אחריהם. חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם.